לממשלה לעשות דברים. אדוני שר המשפטים, פרקליט המדינה, מנכ"לית, פרקליטות ופרקליטים יקרים, אני שמח להיות כאן הערב. קודם כל, זאת הזדמנות שיש לי פעם בשנה לפגוש את כולכם, פרקליטות ופרקליטים מצוינים של הפרקליטות, של פרקליטות המדינה, שעושים יומם ולילה את המיטב כדי להגן על שלטון החוק ולשמור על האינטרס הציבורי למען אזרחיה של מדינת ישראל. אני רוצה לומר לכם מכל הלב, תודה רבה. לא צריך כל כך. תודה על האחריות שאתם לוקחים על עצמכם מדי יום לייצג את המדינה באופן הטוב והמקצועי ביותר. תודה על המקצועיות והיסודיות שבה אתם ניגשים לכל תיק, קטן כגדול, מתוך הבנה שאנו עוסקים בדיני נפשות ושומרים על אזרחי המדינה וגם על נכסיה. תודה על היושרה, על ההוגנות, על האכפתיות ועל היכולת ללמוד ולהשתפר כל העת. תודה על הערבות ההדדית, על עבודת הצוות, על החתירה המתמדת למצוינות שאני נוכח בה באופן אישי למעשה כל יום. ביום חמישי האחרון נפל דבר בישראל. קיבלתי החלטה על הגשת כתב אישום בעבירות של שחיתות שלטונית, שוחד ומרמה והפרת אמונים כנגד ראש הממשלה, מר בנימין נתניהו. אמרתי, בעיניי זה לא דבר של מה בכך. דיברתי גם על העצמות העמוקה שחשתי אז ואני חש עדיין היום. זה לא עבר לי. וכפי שאמרתי ביום חמישי בערב, אני באמת קיבלתי את ההחלטה הזאת בלב כבד, אבל גם בלב שלם. אני לא מתכוון לנהל כאן דיון לפרטי כתב האישום, אם הוא ברור או לא ברור. אני חושב שזה לא נכון, זה גם לא ראוי. הדברים התבררו בבוא העת. עוד אמרתי ביום חמישי את המובן מאליו, וצריך להגיד את זה, כי עד להכרעה בעניינו של ראש הממשלה לידי בית המשפט, הוא מוחזק חף מפשע. אתמול קיימתי דיון בשאלת ההשלכות של כתב האישום במישור המנהלי, הכובע השני, ולפי חוות דעתי המשפטית שתוכנה פרסמתי, לא קמה עילה משפטית לכך שמר בנימין נתניהו יסיים את כהונתו כראש הממשלה כתוצאה מכך. ולכן בנימין נתניהו הוא ראש הממשלה של כולנו. הוא עומד בראש הדרג המדיני שאותו אנו משרתים, אותו אנו מייצגים בערכאות, ולא אנו מספקים ייעוץ משפטי לשמת מדיניותו בגבולות הדין. אלה הן מושכלות יסוד, ולא חל בכך כל שינוי. פרקליטות המדינה לא נמצאת חס וחלילה בעימות עם ראש הממשלה או עם מי משרי הממשלה. כך גם היועץ המשפטי לממשלה. אנחנו גוף ממלכתי של המדינה, פועלים מטעמה ובשמה ומייצגים אותה בערכאות. למרבה הצער, גישה ממלכתית ואחראית שבה אני נוקט באופן אישי ושבה כולנו נוקטים ועלינו להקפיד לשמור, לא תמיד מאפיינת גורמים אחרים. אני שומע ביטויים שאין להם מקום בשיח הציבורי שמכוונים כלפי מערכת אכיפת החוק וכלפי בכירים מסוימים בתוכה. אני שומע איומים, אני שומע הכפשות חסרות בסיס, בעיניי זה פשוט מזעזע. פרקליט המדינה שי ניצן הוא משרת ציבור בכל רמ"ח איבריו הרבה מאוד שנים, הוא משפטן מעולה, הוא אדם ישר והגון. ליאת בן ארי, כשמה כן היא, בת למשפחת אריות, היא לוחמת אמיתית, רואה נגד עיני את שלטון החוק ואותו בלבד. העובדה ששי וליאת מסתובבים עם מאבטחים רק בגלל שמילאו את תפקידם לפי מיטב הכרתם ומצפונם, היא בלתי מתקבלת על הדעת. פרקליטות המדינה היא חומת המגן של מדינת ישראל מפני הפשיעה והשחיתות השלטונית,
מפני פגיעה בזכויות אדם, מפני ניצול לרעה של כוח השררה, ומפני מצב בולט דין ולדיין. מובן כי אין בכך כדי ללמד שפרקליטות המדינה והעומדים בראשה, כולל היועץ המשפטי לממשלה בקובעו כתובע הכללי, חפה מטעויות או שהיא חסינה מביקורת. פרקליטות המדינה אחד הגופים שדווקא נתונים תחת הרבה גופי ביקורת במדינת ישראל, ומעבר לבקרה הפנימית של מנהלי היחידות ופרקליט המדינה, קיימת גם ביקורת של מבקר המדינה, ועדת האתיקה של לשכת עורכי הדין ונציב תלונות הציבור על מייצגי המדינה בערכאות. אנחנו לא מפחדים מביקורת ולא נחשוש לעמוד בביקורת כל עת שיהיה צורך בכך, ובלבד שמדובר בביקורת עניינית ובשיח מכבד ובונה. חבריי היקרים, אנשי פרקליטות המדינה, אני חש זכות גדולה על העבודה המשותפת איתכם. אתם בהחלט יכולים להיות גאים על להיותכם חלק ממערכת חשובה, מפוארת, אחראית, ממלכתית, מערכת שלא יודעת מורא, אלא את מוראו של הדין. מערכת ששמה נגד עיניה את שלטון החוק, את האינטרס הציבורי ואת טובתם של אזרחי המדינה. ואני אומר לכם, אני גאה בכם על כך. אני מבקש לאחל לכולם המשך כנס מענה ופורה, ותמצאו גם זמן קצת ליהנות ולנוח מעמלכם הקשה. תודה רבה. אני מבקש להזמין את כבוד ממלאת מקום מנכ"לית משרד המשפטים,